מה, למה מדברים שם? שידברו בצד. כן. תקשיב, אל תחליף גרסאות. אני שואל שאלה פשוטה. אל תחליף גרסה. אתה אמרת ששמעת, אל תחליף גרסה, לא שורה תחתונה, בשורה עליונה. אתה, כי אם אנחנו נלך לשורה התחתונה, ואתה לא באמת נמצא בשורה התחתונה, אז מה שיקרה שגם התשובה לא תתפוס. אתה הבנת מה אמרתי עכשיו? אני מבין. אתה הבנת? יפה. אז בוא נלך לשורה העליונה. אוקיי. בשורה העליונה, אתה שמעת הרצאה וחווית סוג של חיסרון. אוקיי. עכשיו אתה אומר, אתה חווה שאתה לא מבין משהו על עצמך. מה אתה לא מבין על עצמך? אתה לא מבין מי אתה? דווקא את זה, בתנאי ש... אז מה? בסדר, עם הקלישים. אנשים, הראש, הם אחר כך מתפלאים למה לא מצליחים לעשות סדר במחשבות. כי המחשבה לא מסודרת, אמרו א', א', לא, א', כל פעם תזכיר לו, תזכיר לו, אבל מי אתה? אתה יודע מי אתה? תזכיר לו, רגע, אני רוצה, אני לא רוצה, אנשים מבולבלים. אוקיי, תמשיך. איפה הייתי? תקשיב, מה זה איפה הייתי? מה התחלה? מה אתה רוצה? אמרת שחווית חיסרון. אני רוצה עכשיו להתמקד איתך בחוויית החיסרון. מה חווית? שאני לא יודע מספיק על מי שאני ומי שאני. אתה לא יודע מספיק מי אתה? מה אתה לא יודע מי אתה? מה חסר לך? מה חסר לי?